תמיד הערכתי מאוד את הכדורגל הברזילאי. מדובר בבית ספר של כדורגל. נכון, אני אוהב את נבחרת צרפת, שהיא אנדרדוג, לאחרונה היא לא מי יודע מה, אבל ברזיל תמיד הייתה משהו. לאחרונה אני אוהב את ברזיל בגלל שני דברים, גם כדורגל וגם הכבוד הגדול שהם רוכשים לקו הירוק. מישהו שם החליט לשים קץ ליהירות הישראלית של לשלוח לברזיל מתנחל כשגריר. לא רק מתנחל, יושב ראש מה שמכונה מועצת יש"ע. והם אמרו, שלחו מסרים, לא. ושומו שמיים, אנשים פה חושבים שהברזיליאנים מתחצפים, שהם לא מקבלים את השגריר, את המועמד לשגריר שממשלת ישראל מינתה. עכשיו, אפרופו התקפות על שוברים שתיקה, דני דיין שהוא מתנחל, מה עשה שנים רבות? הוא הרי שר החוץ של מה שקרוי מועצת יש"ע. כל הזמן בחוץ לארץ הוא דיבר בעד ההתנחלויות, בעד הכיבוש. אף אחד לא אמר שזו בגידה, שזה אסור. פתאום כשזה בא מצד שמאל, אז זה אסור. מצד ימין בעד ההתנחלויות, שממנה, מההתנחלויות, יוצאים אנשים ששורפים משפחות. הגיע הזמן להפסיק עם המוסר הכפול, ואני קורא לכל העולם לבדוק מי מהמועמדים לשגרירים הוא מתנחל ולא לקבל אותו. אתה מוכן להסתלק ולא להגיד לי זמנך עבר? עוף מפה, עוף ולך למושב שלך, חצוף. יש יושבת ראש כאן. מה זה הדבר הזה? מה זה? מה אתה חושב שאתה מושל צבאי? יא וופע חיוואן, צא החוצה מפה, לך. אני מבקשת, חבר הכנסת אחמד טיבי, נא להירגע, נותנים לי להופיע. חבר הכנסת מוטי יוגב, מסית. נותנים לי להופיע. כל ערבי בישראל חי יותר טוב מבכל מדינה שכנה. נותנים לי להופיע. לך לסוריה, זה המקום שלך. חבר הכנסת מוטי יוגב, אני קוראת לך לסדר פעם זה הראשונה. המקום שלך, שם מתאים לך לחיות. חבר הכנסת מוטי אני אוהב לחיות יוגב, בכל מקום, אבל לא לעשות. כאן נולדתי. חבר הכנסת אחמד טיבי, זמנך תם. אני מבקשת לסיים. אני מקווה שלפחות בפעם הבאה לא תעלה על הדוכן ב-D9. תודה רבה. תודה רבה, גברתי. מתוך רגש עצום של בחילה וסלידה, אני מסיים את הנאום והולך ישר לרופא הכנסת. יש לו כדורי פרמין. תודה רבה לחבר הכנסת אחמד טיבי. לא קיבל את הכדורים בזמן. חבר הכנסת אחמד טיבי, נא לסיים.